אדירה בריאליטי, זאת אומרת, הוא מראה שהוא לא רק בעסקים, ולא רק יודע לגבות את המיליונים עבור כל תוכנית, כמו שאמר דוקטור רבינוביץ', אלא הוא גם מבין טלוויזיה. תראה, מה שרציתי להגיד, אני חושב, בניגוד למה שמישל אמר, דונלד טראמפ לא דוחה אותי בכלל, להפך, הוא משעשע אותי. אני חושב שזה כל הבסיס של entertainment, זאת אומרת, צריך להשתעשע מהדמות. ודונלד טראמפ הוכיח שהוא דמות שממגנטת את הצופים, הוא נורא מעניין. יש בו משהו שמושך, כי הוא משלב המון הומור והמון התחדשות, ולצד הומור למשהו שהוא הישגי ומלא השראה. אני כן מקבל ממנו איזושהי השראה. בארץ ההקרנה של האפרנטיס אצלנו הצליחה, או שזה זכה לפחות? פחות הצליחה, זאת אומרת, אני חושב שזה פונה לאותו קהל של אנשים שאוהבים את הישרדות, שאוהבים במצבים אנושיים כאלה, ולהשליך מעצמם על הג'ונגל האנושי. אז אני חושב שזה בעצם הכיוון של העניין הזה, והוא מסמן את עצמו כמנהיג הלהקה. זאת אומרת, הוא זה שמנצח על כל הסיפור הזה. וכמו שאמר פרופסור בן-צבי, הוא הופך את עצמו לאייקון, אז הוא מריץ גם איזה ליין של משקאות חריפים, והוא גם מריץ את התוכנית. הוא גם הופך את עצמו לאייקון, והוא גם הופך את עצמו לקריקטורה במודע. זאת אומרת, אין לו בעיה שיצחקו עליו, הוא השתתף ברוסט של קומדי סנטרל, שזו תוכנית שרק צוחקים עליו. הוא השתתף בדבר הזה של ברק אובמה, שגם כן, הוא קצת לא מצא חן עליו שצוחקים עליו, אבל הוא זרם עם זה, כמו שאומרים, על הופעות אורח בהמון קומדיות שהוא הפך את עצמו לבדיחה, הוא צוחק על השיער שלו. כי הוא יודע שבסופו של יום מה שחשוב זה שהשם שלו יהיה בכותרות. וזה גם בעצם הבסיס של כל המרוץ. רק מילה אחת כאן, בכל זאת אני חושב. חזרתם אלינו פרופיל על דונלד טראמפ, נמרוד דביר, שמה, הוא גם לצד דברים שוביניסטיים והערות גזעניות, יש לו גם מעורבות בכל מיני עניינים שקשורים לאלימות. למשל, הליגה של ההיאבקות. ולשוביניזם, הוא מעורב מאוד בליגת ה-WWE, זה ההיאבקות האמריקאית, הוא חבר מאוד טוב של המארגן של הליגה הזאת, הוא משתתף בתסריט הזה שלהם, אפילו היה איזה דיבור שהוא כאילו קנה את הליגה, הוא השתתף באחד הקרבות. אני חושב שהוא נורא משתתף בדברים שקשורים לגבריות, גם המיס יוניברס יש בזה מן הגבריות, גם בניית המגדלים האלה, המרוץ לנשיאות. שזה גם מראה על חסכים פעלים מאוד רציניים. אני חושב שזה מראה על ביסוס מותג. אני חושב שמה שהוא עושה כל החיים זה לבסס את המותג שהוא דונלד טראמפ, שבעיניי עושה את זה בהצלחה. שזה מותג עם קורטוב של הומור, אבל המון גבריות, המון הצלחה, המון דולר. הדבר הראשון שאני חושב עליו, שאני שומע דונלד טראמפ, זה סימנים של דולרים מהבהבים ככה. וזה בעצם מה שהוא עושה, וזה גם עיקר כספו בלמכור את השם שלו, בלמכור את המותג. זה מה שמכניס לאימפריה. כן, הבעיה היא שיש כאן בכל אופן, הוא לא משעשע אותי, כי יש כאן זוויות או שוליים קצת זוויות מסוכנות. משום שהפתרונות שהוא מציג הם כל כך פשטניים, כלומר הוא שואב כאילו את המודל העסקי, אבל שהוא מחפש שעיר לעזאזל, בין אם זה סין, הודו, מקסיקו, מחפש למקד את אלומת האור במי שאשם בחולייה של אמריקה. אז נכון שזה מספק תשובות לאמריקה למעמד הבינוני הנמוך, הצווארון הכחול שמאוים על ידי ההתפתחויות הכלכליות, אבל זה נותן אשליה. מצב במשק האמריקאי. אתה אומר לגבי פיצחנו, אין כאן הרבה לפצח, אין כאן הרבה עומק. הבחור כל הזמן זקוק להשלמת חסכים שלו, וזקוק כל הזמן לקרניים שהעירו עליו, כי אחרת הוא קמל, הוא נובל. והמוטיבים הפעלים באישיות שלו הם מאוד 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 ברורים, וזה הצורך, זה צורך אינסופי, זה ככל שכל המרבה הרי זה משובח, והוא עושה את זה לשיטתו בהצלחה. תודה, נמרוד דביר בשם ההגנה. אני רוצה להגיד משהו גם על ההשכלה שלו, הוא כותב בביוגרפיה שלו שלפני, אולי הוא למד מנהל עסקים, אבל לפני זה הוא נורא רצה ללמוד קולנוע, הוא ממש השתעשע ברעיון הזה של להיות קולנוען. עכשיו אני חושב שזה מעיד, והוא בעצם הגשים את החלום הזה עם האפרנטיס, עם הוא היה פעמיים מועמד לפרס האמי, ויש לו כוכב במדרכה. זאת אומרת, אני חושב שדונלד טראמפ, הוא לא יודע חסכים, לא חסכים, הוא איש תקשורת באותה מידה שהוא איש עסקים. הוא מאוד אוהב לזרוח, נכון, אבל הרבה אנשים אוהבים לזרוח, כל כוכבי הקולנוע אוהבים לזרוח, והוא איש בידור. פרופסור בן-צבי, זה גם אומר משהו על האמריקאים, ההצלחה שלו, נכון? על השטחיות שלהם, על המשיכה שלהם לדולר, האייקון הזה. אז לשמחתי, וסליחה שאני כאן לא מתיימר, שהטבע נתן לו את המקסימום. כן, מילה אחרונה. מה שמעניין אותי פה זה שלמרות שהוא מכחיך את עצמו, ולמרות שהוא בדיחה, עדיין הוא מזוהה אצל רוב האמריקאים ורוב הצופים כהצלחה. זאת אומרת, אתה חושב על דונלד טראמפ, ולמרות פשיטות הרגל החוזרות ונשנות והחובות האדירים. זה שהוא יצא מהפשיטת הרגל הזו, זה היה בחוב של כמעט מיליארד דולר. קודם כל 2008, לא. מישל קישקה, דוקטור אילן רבינוביץ', פרופסור אבי בן-צבי, נמרוד דביר, תודה שהייתם איתנו. תודה רבה לכם, להתראות בפרופיל בשבוע הבא.